אבא תמיד אומר לי, מיכאל, תגשים את החלומות שלך. אז ליום הולדת 8, ביקשתי שיקח אותי איתו לעבודה. יש לאבא קבוצה בשם יוניק, המתמחה בחופשות ובתי מלון כשרים בחול. ביום ראשון, אחרי 40 דקות טיסה, נחתנו בפאפוס ונסענו לריזורט על הלגונה הכחולה, על שפת הים באי קפריסין. בערב נסענו עם כל האורחים לשחק באולינג, כמעט ניצחתי את אבא. ביום שני, האורחים יכולים לבחור בין יום כיף בפארק המים הענק של פאפוס עם המגלשות המטריפות, לבין טיול טבע בערי הטרודוס מהכפרים הציוריים עד מפלי המים הצוננים. זה יום ההולדת שלי, אז בחרתי בשניהם. ביום שלישי, כמו כל האורחים, יצאנו ליום שופינג בשוק, בנמל ובקניון המותגים של פאפוס. אני מאוד אוהבת חנות ג'מבו הגדולה. רביעי זה היום הכי מפנק, כולם נהנים כפול, גם בספארי טרקטורונים וגם בשייט מטריף ללגונה הכחולה. בחיים לא ראיתי צבע כזה של מים, לא הצלחתי להתאפק וקפצתי מהסירה. כשחזרנו למלון, אכלנו ארוחת ערב כשרה וטעימה מאוד, לצלילי מוזיקה יוונית ורקדנים מסורתיים, קוראים לזה טברנה. בחמישי, אחרי שבוע מדהים, תודה לאבא ותודה להשם, חזרתי הביתה. ביי פאפוס, היה פשוט כיף, ברור שיחזור.